באמת שכשעושים את כל המבצעים וגם מוציאים את הגופות וכולי, לא לסכן חיילי צה"ל בשביל גופות, זה חשוב מאוד, לא לסכן שום חייל, זה לא שווה, אנחנו בסוף נגיע לכולם, ואני מקווה שעם ישראל יתחזק ויצא חזק יותר. אז לא היית רוצה שיסכנו חיילים בשביל להוציא את הגופה שלי? בשום אופן לא, שלא יסכנו חיילים להוציא את הגופה של הבת שלי, לא קרה שום דבר, העיקר ששום חייל לא ייפול או לא ייפצע או לא ייפגע בניסיון לעשות דבר כזה, ובעזרת השם אנחנו נקה את החמאס ונעשה את כל המאמצים באמת, ויש לנו כבר תגובות מכל מיני מדינות להוציא את כל פליטי עזה, שתהיה להם תקווה טובה יותר גם מבחינה הומניטרית, גם שתהיה להם תקווה לילדים שלהם. אתה מתכוון לטרנספר? זה לא טרנספר, אלא פשוט שהם יצאו מעצמם ברצון של עצמם, כדי שהם יהיה להם עתיד טוב יותר, כי לחיות לצידנו זה בלתי אפשרי, ואני מאמין שאחרי שנה או שנתיים באוהלים על חוף עזה ב50 מעלות הם יבינו לבד שהם רוצים לצאת בעזרת השם. ניסים, אתה השראה גדולה, אני מעריך אותך מאוד. זה לא קורה לך, אתה לא מבין מאיפה זה נופל לך, אבל יאללה, צריך לעבור הלאה, זה גם מה ששני הייתה רוצה, לא להישקע באבל האמת שאלתי עכשיו את ניסים, מה הייתם רוצים שיזכרו משני? דבר שאת נגיד זוכרת ממנה הכי הרבה? את האומנות, את השמחת חיים, את האור שהיא הפיצה, ואנחנו מנסים, אנחנו עושים איזה תערוכת תמונות שלה, זה אתר קעקועים שלה, כאילו כל הדברים שהשאירה לנו מתנה, אנחנו רוצים לשתף את זה באמת לכל השראה גדולה באמת. דניאל, אז אולי אתה תהיה איתם בקשר, וכשהם יעשו את הדברים, כי הוא עיתונאי עם מעל 1,000,000 viewers, אז אולי כשתעשו משהו אפשר להיות בקשר. אנחנו עושים תערוכה בתל אביב, שבוע הבא. מתי זה שבוע הבא? 7 בפברואר. אז צריך להיות בקשר. הוא יפרסם את זה, ברור. הוא יפרסם את זה לכל האנשים. בארץ בדרך כלל? אני פה ובארץ, כן. אבל רוב האנשים שלו זה בארץ. כן. תודה רבה לכם, אתם השראה גדולה, באמת, הורים, איך שלחם בימים הראשונים זה היה אימא לתפארת. כן, אני בכלל לא קשור באמת לרעיונות, לשום דבר, אבל שצריך, צריך, כאילו אין מה... יצא, אימא שבך יצא. כן, מה שצריך לעשות, צריך לעשות. תודה לך, תודה לך. אני אימא חד-הורית, יש לי ילדה קטנה, ואני רק לא מפסיקה לחשוב. לא מפסיקה לחשוב שאני לא יודעת מה הייתי עושה. אני הרבה פעמים חשבתי על המשפחות עם ילד אחד, כמה זה באמת אסון, כאילו כי הילדים שלי מחזיקים אותי גם. זה עוד דבר גדול. זה מאוד עוזר שיש עוד ילדים ואתה צריך להיות חזק גם בשבילהם. לקחו את זה גם מאוד קשה. איזה גילאים שאר הילדים? היא הייתה השנייה מלמעלה. יש לה עוד אחות 25, בן 20 ועוד בן 14. וואו, תודה רבה. השמיים תרחמנו. כמה זה גימטריה? אז המילה גימטריה של שירה ותפילה, כי הוא אמר שהייתה אומרת שאני מרגישה שאני מתפללת, אז שירה ותפילה זה אותו גימטריה. כן? כן. יפה. כל טוב. להתראות.